צריכים לשלם על מה שעשינו, היינו צריכים לחיות 5,000 שנה. אני ענקתי את עולם הפשע מהשכונות, באלימות. אנשים שרואים מרצדסים או BMW או זה, חושבים שהחיים האלה הם הכי יפים והם הכי שקריים. זה שקרי. זה לא גאווה להגיד לילדים שלי מה אבא שלהם עשה. אם אני רוצה שהכל ימחק, אפשר. למה? אבל רוני... מה זה לא? חשבון הנפש של הבורר מרמת עמידר. הפנים האמיתיות של רוני הררי בערוץ הישראלי.